ערב טוב לכולם. נדבר בכמה עניינים היום. נתחיל בפרשה שבדיוק עברנו, כי תיסה, אחד מהטרגדיות הכי גדולות שקרו בהיסטוריה של עם ישראל, דהיינו חטא העגל. לפני שנגיע לעניין הזה של חטא העגל ועומק הסוגיה, מה באמת קרה שם, עד כמה שניתן להבין, כן? אחרי 3,300 שנה אחר כך, הפרשה דווקא מתחילה בעניין של מחצית השקל. עשירים, עניים, הקדוש ברוך הוא מבקש, לא יעלו ולא יורידו מהמחיר. לא העניים יורידו ולא העשירים יוסיפו, אלא יש כאן מצווה, רוצים למנות את ראשי עם ישראל מגיל 20 שנה ומעלה, כל הסחרים יביאו מחצית השקל וככה יספרו אותם. מסבירים חז"ל, מה העניין לספור אותם דווקא לפי מטבעות? כי יש עניין שאם סופרים אנשים בתור גופות, מכניסים בהם עין הרע. מעשה שהיה עם דוד המלך, דוד המלך ספר, כן? ומה קרה? נשתכחה ממנו הלכה שלא סופרים. ומה קרה? התחילו למות אנשים. מגפה, מתים. ראה דוד המלך מה הייתה הטעות, תיקן מיד לברך 100 ברכות כל יום. עד היום 3,000 שנה אחר כך יש מצווה לברך 100 ברכות כל יום, כן? בימות השבוע מי שמתפלל 3 פעמים ביום, אז רק תפילת 18 לבד זה 3 כפול 19, 57 ברכות. עוד ברכות השחר קרוב ל-20, כבר יש לך כמעט 100, בין השלוש, יש לך קריאת שמה, 2 לפני, 1 אחרי, 2 לפני, 2 אחרי, זה 7 ביום, 7 ברכות רק על קריאת שמה, ברכת המזון פעם או פעמיים זה 4 ברכות, כן, כבר יש לך תלית, תפילין, שירותים 3-4 פעמים, אתה כבר יש לך 100, כן, עוד לפני שהתחלת את היום, בלי ממתקים, בלי כל שאר הדברים, כן, אז בערך ביום רגיל אין בעיה, בשבתות יש קצת בעיה, למה? כיוון שהברכות בשבת הן 7 ברכות, 3 ראשונות, 3 אחרונות כרגיל, והברכה האמצעית שהיא ארוכה, היא מונה בתוכם את כל 13 בראשי פרקים. זאת אומרת, זו תפילת 18 מקוצרת. אז יש לנו 4 פעמים 7, שזה מוסף יחד, תפילת מוסף, 28. 57 הרגיל שיש לנו בכל יום, פחות 28, כמה זה נותן לנו? 29 ברכות חסרות לנו. מה עושים בשבת? אוכלים הרבה ממתקים. נותנים סוכריות, ופלים, עוגיות, כל מיני פירות, ככה בתוך הסעודה, אחרי הסעודה, כדי להשלים את הברכות. גבר בדרך כלל קל לו לצאת לידי חובה. הבעיה יותר זה אצל נשים. ויש כאן עוד נקודה שקצת צריכים להבין אותה לעומק. רבי עקיבא איגר, שהיה אחד מהתלמידי חכמים הגדולים ביותר שהיו אי פעם, הוא כותב, הוא היה לפני 150 שנה בערך, הוא כותב שנשים לא חויבו במחצית השקל. המצווה לגברים, כמו שכתוב בתורה. לכן נשים פטורות מתפילת מוסף. למה? שהמחצית השקל היו משתמשים במטבעות האלה לקניית קורבנות למוספין. הרי יש תמיד של הבוקר, תמיד של בין הארבעים, זה שחרית ומנחה, ויש מוסף. מה זה מוסף? מוסף של ראש חודש, מוסף של שבת, מוסף של כיפורים, יש כמה פעמים בשנה מוסף, חול המועד. בכסף הזה היו קונים קורבנות למוספין. כיוון שנשים היו פטורות ממחצית השקל, ממילא הם לא השתתפו במוסף, בקורבנות מוסף. ממילא הם פטורות בקורבן מוסף. אם ככה, שואל הרב ברוך אפשטיין, הרי רק מגיל 20 שנה ומעלה התחייבו במחצית השקל. אם ככה, ילד בר מצווה פטור מתפילת מוסף. מגיל 13 עד גיל 20, הוא גם כן לא היה מחויב במחצית השקל. כמו שדייקת רבי עקיבא איגר שנשים פטורות ממוספין, כיוון שהן היו פטורות ממצוות מחצית השקל, למה לא תאמר שילד בר מצווה מגיל 13 ומעלה עד גיל 20 גם כן יהיה פטור ממוספין?
שאלה טובה, לא? מה הוא הדין היום? היום הדין שהם חייבים, מה זה? בר מצווה הוא חייב כבר בכל המצוות. שאלה מאיפה החובה שלו נובעת. חובה יכולה להיות מדין חינוך, ממרית עין, מדרבנן וכו'. אבל כל העניין הזה של מוספין, באמת, גם אישה יכולה להתפלל מוסף, אף אחד לא מגביל אותה, כן? יכולה להתפלל מוסף, רוב הנשים החרדיות פללות בשבת מוסף. שאלה מה החיוב שלהם? החיוב של אישה ושל ילד מתחת לגיל 20 זהה. עכשיו, אני רוצה לעבור על כמה סוגיות בפרשה בקצרה, כדי שאני רוצה להגיע לעניינים אחרים גם כן. דבר שהוא מאוד מאוד מיוחד ביהדות, זה דבר שנקרא שמן המשחה. שמעתם פעם את המושג הזה? היום שאומרים משחה, מתכוונים משחת שיניים, משחת נעליים. משחה זה דבר מין קרם כזה, קרם כזה, שהוא מורחים אותו, זאת אומרת משהו כמו סמיר כזה, כמו גריז, זה נקרא משחה היום. מה זה המשחה הזאת שהתורה מדברת עליה? שמן המשחה. המילה משיח, שאומרים משיח, שיבוא משיח, משיח, משיח. הרי מי זה משיח? בן דוד, לא? למה קוראים לו משיח? כי הוא יהיה אחד שנמשך בשמן המשחה. כמו כהן גדול, כמו מלך, כמו כלי המשכן שמושכים אותם בשמן המשחה. כל דבר שנמשך בשמן המשחה מקבל קדושה מיוחדת. מה אומרת התורה? ואתה, ואתה עם א', כאילו יו, ואתה קח לך פסמים, ראש, מור, דרור, 500, וכינמון בוסם מחציתו 50 ו-200, וקנה בוסם 50 ו-200, וקידה 500 בשקל הקודש, ושמן, ושמן זית אין, אין זה כמות, שמן זית, כן? ועשית אותו משחת שמן קודש. שומעים? מה זה שמן זית? כולם יודעים מה זה. זאת אומרת, אחרי שמערבבים את השמן עם התבלינים האלה שאמרנו, אז השמן מתעווה, נהיה כבר בלול, כן? ואז לוקחים את הדבר הזה, את התערובת הזאת, ברגע שזה נוגע בראש של הכהן, הוא נהיה כהן גדול. אתה רוצה להפוך כהן רגיל לכהן גדול, שנייה לפני שהשמן נגע לו בראש, הוא יכול להתחתן עם אלמנה. נגע בו, הוא כבר לא יכול להתחתן עם אלמנה, הוא נהיה כהן גדול. שנייה לפני שנגע השמן בראש של זה שעתיד להיות מלך ישראל, ירקת עליו, אז אתה סתם מבזה את חברך. לא, מה יכולים לעשות לך? חוץ מלגור בך ולהיגאל ממך, חוץ מזה אין מה לעשות. ירקת עליו אחרי שהשמן נפל לו על הראש, אתה מתחייב מוות מיד, זה נקרא מורד במלכות. אומרת התורה, כלי המשכן, כלי המקדש, מושכים אותם בשמן המשחה. היום בימינו, אדם יהיה מוכן לשלם כל הון שבעולם להתברך על ידי איזה בבא. ובדרך כלל רוב הבבות הם מזויפים, בדרך כלל. כי מי שבאמת תלמיד חכם אמיתי, אין לו זמן לשים מודע בעיתון ולבוא לאמריקה לבזבז פה שבוע שבועיים ולקבל קהל. תלמידי חכמים האמיתיים שאני מכיר, לא מצאתי אחד מהם שיבזבז דקה מהלימוד תורה שלו. כל הזמן שקועים בתורה, כל החיים שלהם זה התורה, תורה, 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 תורה. אפילו שכבר, אני למשל, אני מסתכל על הבן דודה שלי שהוא הרב פרג'ון, שהוא מחביא את עצמו, משתדל להחביא את עצמו כמה שרק אפשר, כן? בסופו של דבר אתה מתגלה לעולם, אתה לא יכול להתחבא לנצח. כבר שלחתי לו איזה אחד עשיר כקורח, שידעתי בוודאות, שברגע שהעשיר יכיר ויראה מי הוא, הוא יתמוך בו לכל החיים, שלא יצטרך לדאוג לפרנסה. ומה הוא אומר? תעשה טובה, אל תשלח לי אנשים, זה מפריע לי בלימוד. לא מעניין אותו כלום, רק הלימוד. שום דבר אחר לא מעניין אותו, הלימוד זה חייהם, לא משנה מה יהיה, מי יהיה, שום דבר, רק הלימוד. טוב, בסופו של דבר לא שמעתי בקולו, שלחתי אליו anyway את הזה, וכמו שאמרתי, באמת השיר הזה ראה שכאלה תלמידי חכמים הוא לא זכה להכיר בחייו, למרות שאבא שלו בעצמו היה רב גדול וכו'. בכל אופן, אמרתי לו, תשמע, תציע לו לבוא ללמוד איתך איזה לפחות שעה בשבוע, תוך כדי הלימוד הלבבות מתקרבים,
זה כמו יששכר וזבולון, אתה כל חייך בתורה, יש לך ילדים להאכיל אותם, לחתן אותם, אתה כל הזמן לומד, אתה לא מנצל את הידע התורני שלך, שאף אחד לא מתקרב לאחוז ממך היום, ממה שאני מכיר. אז אני אומר לו, אז לפחות אתה מוסר את נפשך על התורה, לפחות שיהיה לך גם זבולון, לא רק יששכר. אז הוא אומר לי, אני לא בנוי לצביעות הזאת. אומר, למה? אם הוא לא היה עשיר, הייתי מציע לו לבוא ללמוד איתי, לא. אז עכשיו בגלל שהוא עשיר ונגיד יתרום, אז אני צריך עכשיו להזמין אותו ולהתחנף ולהתחנכן ולהעמיד פנים, נכון שזה הכרת הטוב, והוא באמת ישמח מאוד ללמוד איתו, אבל הבן אדם שכל כולו אמת, אפילו דבר כזה, שזה כבר הכרת הטוב, צביעות בעיניו. הוא לא יכול. אפילו העשיר ייפגע, לא יתרום, לא ייתן, הוא לא יזוז מילימטר מהאמת. ככה היה רב משה מלכה, עליו השלום. מיליונים של דולרים תשים לו על השולחן שישקר, הוא לא ישקר. מיליונים תשים לו על השולחן שיגיד משהו על אדם חף מפשע, אין בכלל קושייה אצלו. מיליונים, תן לו על השולחן מיליון דולר, תגיד לו, תקצר את התפילה שלך בחצי דקה. מתפלל במילא שלוש שעות. תפלל שעתיים ו-59 דקות על מיליון דולר, הוא לא יסכים. עליו הייתי חותם בשני ידיים, בלי שום ספק שהוא לא יסכים. אחרים היום מוצאים כבר היתרים, למה כדאי? הוא לא היה זז מילימטר, טיסה עומדת לצאת, הוא נמצא במונסי מוצאי שבת, הוא צריך כבר היה להיות בשדה תעופה, יש לו שעה וחצי נסיעה, הוא כבר היה צריך להיות בשדה תעופה, הוא יושב עושה הבדלה חצי שעה. אומר לו המערך, כבוד הרב, המטוס כבר עוד מעט ממריא, אנחנו עכשיו אם נצא נגיע 5 דקות לפני ההמראה, מה עם בדיקה, מה עם מזוודות, מה עם דלפק, לא מעניין אותו כלום, אם אני צריך להגיע מחר לארץ, אני אגיע ולא יעזור שום דבר, בינתיים יש מצוות הבדלה כרגע, זה העולם כרגע, מצוות הבדלה, מה יהיה אחרי מצוות הבדלה זה לא בידי, עכשיו מה החובה? עוד שעתיים יש לי חובה לטוס. עכשיו מה החובה? הבדלה? מה אני עושה כל שבת? חצי שעה? חצי שעה אני עושה. מה אני מתפלל? מתפלל מוצאי שבת במקום רבע שעה כמו כולם. מתפלל שעה? מתפלל שעה. ומה היה סוף המעשה? בדרך שכבר אין סיכוי בכלל להגיע. זאת אומרת, אתה תגיע לשדה תעופה אחרי שהטיסה ימריאה. אין סיכוי תיאורטי אפילו. מבחינת ההיגיון. הנהג שהיה חבר שלי... נוסע במרים, מנסה להדביק את הפיגור, אומר לו הרב מלכה, מה אתה ממהר? טיסה רגוע. אומר לו, אני מנסה להשיג את הטיסה. אומר לו, מה אתה המנהל של העולם? מה, לעולם הזה יש מנהל, מה? אתה לא יודע שהמנהל של... המנהל בחיים לא יעשה משהו נגד יראיו. סוד השם ליראיו ורחמיו. הקדוש ברוך הוא שומר השם את כל אוהביו, מה? מי שעושה את רצון השם, אתם יודעים, הקיסר אמר לרבי עקיבא, תראה כל התורה שלו, תראה איך הורגים אותו ככה. אז מה אמר? מה לעושה רצונו ככה, אלה שעוברי רצונו על אחת כמה וכמה. אתה מסתכל עליי, איזה סוף יש לי, על זה שהייתי צדיק, ובסוף בכל זאת אני משלם על איזה מעשה שניים שעשיתי כזה מוות אכזר, אז תאר לך מה יהיה הסוף שלך, שכל חייך היית נגד השם. הפוך, אל תגיד איפה הצדק, תגיד וואו וואו, מה מחכה לי? אדם פיקח, אם הוא רואה עכשיו איזה זקן בן 100, שכל חייו היה עמל בתורה, ביושר, ביראת שמיים, ידיו נקיות, מעולם לא דיבר לשון הרע, כל חייו עשה תורה וכמילות חסדים, קם כל בוקר מוקדם, מקווה, תפילה, כל היום עוזר למסכנים, כל היום לומד, מה כבר עשה רע הבן אדם הזה בחייו? אולי על יד אחת תספור במאה שנה, אולי כמה דברים שלא נראים 100%. זהו. אתה רואה אותו בסוף נמק בבית חולים ממחלת הסרטן הארורה. אז מה יגידו הטיפשים? הנה, אתה רואה שאין צדק? זה בורים ועמי ארצות שלא מבינים גרם של תורה. מי שמבין תורה יודע שאין ניסורים בלא אבון. אין כזה דבר שאדם מקבל סבל סתם. מה שהוא עשה... אז אדרבה, מי שפיקח יגיד, אם כזה צדיק אחרי 100 שנה שמסר את חייו למען השם ולמען התורה, סובל עכשיו כמה חודשים עד שנפטר בבית חולים, תראה איזה איסורים, מה יהיה עליי שמתוך כל החיים שלי אולי 5 דקות לא הייתי ירא שמיים אפילו? זו השאלה.
זה אדם פיקח אומר, אומר, תראה, צדיק כזה בכל זאת היה צריך שלם על הכמה טעויות שעשה בחייו. מה היה איתי? מתי אני אתחיל את העונש? מתי אני אגמור? זה אחד פיקח. הבנתם? כמו הגר הזה שקראו לו רבי יוחנן בן טורטה. אחד גר צדק, השם שלו היה יוחנן בן השור. למה קראו לו יוחנן בן השור? מה יקראו לו? יוחנן בן מוחמד? מה יקראו לו? יעדיפו לקרוא לו יוחנן בן השור. למה קוראים לו יוחנן בן השור? למה? הוא קנה שור מיהודי שהוא היה גוי. והשור הזה לא רוצה לזוז עם המחרשה בשבת. עומד. דוחף אותו והשור לא זז. בא ליהודי, אומר לו, מה זה השור הזה? כל שבוע הוא נעצר, לא רוצה ללכת. בא הרב, לחש לו באוזן, אמר לו כמה דברים, אומר, אל תדאג, מהיום והלאה השור כבר יבין. פתאום הוא רואה, באמת הגיע שבת, השור התחיל ללכת. הוא בא אל הרב, אומר לו, מה זה פוקוס? פוקוס, כשפים? מה אתה עושה פה? אמר לו, שום כשפים. עד עכשיו הוא היה רגיל, כל שבת הוא נח. בתורה כתוב, אתה ובהמתך וחמוך ושורך וכל אשר לך, תשבטו, כן? עכשיו אמרתי לו שהוא בבעלות גוי, מותר לו לחלל שבת. אז הגוי הזה היה לו שכל. רוב הגויים לא היו אומרים, נחמד, שור חכם. אבל הגוי היה קצת יותר חכם מהגוי הממוצע. הוא עשה קל וחומר מיד. אמר, מה בהמה שאין בדעת? מה היא מבינה מהחיים של הבהמה? בהמה, מה זה בהמה? בה, מה? מה יש בה? כלום. בהמה הבינה שצריך לשמור שבת, אני גוי, לא יבין כזה דבר, מיד יתגייר. ונהיה רב גדול בישראל, וקראו לו רבי יוחנן בן טורטה, טורטה בארמית זה שור. למה? ועד היום, 2000 שנה אחרי הוא הופיע בתלמוד, בזה שהלך לקנות שור, והשור החזיר אותו בתשובה. יש אנשים, כלב מחזיר אותם בתשובה. יש אנשים, שור מחזיר אותם בתשובה. יש אנשים, רב מחזיר אותם בתשובה. יש אנשים, טרגדיות מחזירות אותם בתשובה. ויש בן אדם שאדולף אייכמן עם אח שימו החזיר אותו בתשובה. איך קוראים לו? יהודי תימני שהיה עובד בשבס, שירות בתי הסוהר. הגר קראו לו. הגר. מה זה הגר? הגר היה חילוני, עובד בבתי הסוהר. שוטר. אמרו לו, הגר, נבחרת לתלות את אייכמן. המסכן הזה, זה לא כך נעים לתלות בן אדם. אפילו שזה נאצי, יהודי לא בנוי להריגה כזאת. עכשיו שהוא כבר תלה את אייכמן, אומרים לו, הגר, המתחיל במצווה, אומרים לו, גמור. עכשיו אתה צריך להוריד אותו ולשרוף אותו. להוריד אותו מהחבל. הוא קיבל שוק, מה עכשיו להוריד אותו? הוא כבר מת. מילא לצאת אותו, למשוך את החבל, והוא נתלה, ואתה מהר בורח, אתה לא צריך להיות שם, בסדר. עכשיו גם להוריד את הגופה, זה כבר החלק יותר קשה. אין לך ברירה. אז הוא בא, עמד על כיסא, עכשיו הוא צריך לחבק את אייכמן עם אח שימו, ככה מהבטן, ולהרים אותו איזה 5 סנטימטר למעלה, כדי למשוך אותו מהחבל. מה שלא ידע התימני היקר שלנו, זה שברגע שלוחצים על גופה, על הבטן, יש הרבה אוויר, שהגוף מתמלא אוויר הרי, כי הנשימה האחרונה נשארת בתוך הגוף. אז מה קרה? איכשהו לחץ לו על הבטן, ועכשיו הם פנים בפנים, וגם ככה הפנים שלו מפחידות, מפלצתיות, איכשהו לחץ לו על הבטן, אייכמן שחרר צעקה. יצא לו מהפה, מהאוויר, שיצא לו ממטרי הכל, זה הגר נפל וקיבל שבץ מוחי, לא במובן המילה, אלא קיבל הלם. כמה זמן הוא היה בהלם? שנה בטיפול פסיכיאטרי, פסיכולוגי, סליחה. שנה הוא לא תפקד, חולה, הוא לא יכל לעבוד, הוציאו אותו מעבודה. אחרי שנה לאט לאט הוא עברי, ובסוף אמרו לו, זכית לקיים מצווה, מחות עם חטא, זכר המלאק. ובזכות המפלצת הזה הוא חזר בתשובה. אתם מאמינים כזה דבר? הוא לא תכנן לחזור בתשובה. מי גרם שיחזור בתשובה? המרצח היהודים הכי גדול בדור הזה, שהוא באמת היה אחראי על ההריגה. היטלר עם אח שימו, זה היה הבוס. מי שבאמת בפועל ביצע את כל ההריגות זה הוא. ומה עשה המפלצת הזאת שעה לפני שתלו אותו?
ביקש כוס יין אדום, סטייק ועיתון בגרמנית. זה, על זה נאמר, רשעים אפילו על פתחה של גיהינום אינם שווים בתשובה. שום מילה של חרטה, שום אני מצטער, אם הייתי יכול להחזיר את הגלגל אחורה הייתי עושה דברים אחר, כלום. לא התחרט, לא יניד אף. שנייה לפני שתלו אותו, כשלב, קר כמו קרח, שום דמעות, שום לחץ. היום עשינו פה גיור בבית דין, ברוך השם, כמעט כל שבוע יש לנו לפחות איזה גיור אחד. היה שני גיורים היום. אז הבחורה שאני הבאתי לשם, ברגע שנכנסה למקווה, היא התחילה לפקוט, מה זה בכי? אולי 5 דקות נחנקת מרוב בכי. לא יכולה לזוז, מרוב התרגשות. מעצם המעמד, זה עומדים לתלות אותו. מילא להתגייר, בסדר, זה התרגשות גדולה, אתה הופך ליהודי, זה דבר גדול. מאוד מרגש. אבל עומדים לתלות אותך. מה יותר מפחיד? להתגייר או שעכשיו תולים אותך? בן אדם שיודע עוד... בן אדם אומרים לו, יש לך עוד חודש משפט על רפורט שקיבלת. רפורט! $100. לפני איזה שופט, מיסטר וויליאמס, בבית משפט, הוא לא יושן בלילה. משה, מה אתה מעשן כל כך הרבה? לא, יש לי משפט עוד שבועיים, אני בלחץ. $100. 2 נקודות ברישיון, יעלה לו הביטוח ב-$200 לשנה, הוא לא יושן. זה המפלצת הזה, עוד דקה תולים אותו, כל העולם יראה את התלייה שלו, דברו עליו, לא מזיז לו בכלל. שום דבר. מבינים מה זה המלאק? זה המלאק. לא סתם הקדוש ברוך הוא אמר, עמים אחרים זה עמים אחרים. באים להתקיף אותך, הבא להורגך, השכם להורגו. המלאק? מצווה קיומית. כל חייך אתה צריך להגיע לרגע הזה שתמחה את המלאק מתחת זכר השמיים. מחוהם חג, הקדוש ברוך הוא אמר, הכיסא שלי לא שלם עד שלא ימחק המלאקי האחרון בעולם. למה? כי כל שאר הגויים פוחדים מישראל, פוחדים שיכבשו אותם, סונים יהודים, הכל בסדר. יש להם כל מיני סיבות למה הם מלחמים בישראל. המלאק שום סיבה. זה לא מלחמה על טריטוריה, זה לא מלחמה על אדמה, לא עוברים באדמה שלהם, לא התקפנו אותם מעולם. יש להם רק משימה אחת, להפיל אותנו לאש בזמן שהם נופלים יחד איתנו לאש. לא, אין בעיה. העיקר, לזרוק אותנו, לצנן אותנו. בזמן שעכשיו אתה מתחמם בעבודת השם, מיד המלאק מצנן אותך, מפיל אותך יחד למים, לקרח, העיקר, הוא נופל יחד איתך. העיקר למנוע ממך להתקרב להשם, זה המלאק. היום המלאק של היום זה הכסף. מה זה המלאק היום? אנשים, כתוב, לא תעשה לך אלוהי זהב. לא תעשה לך אלוהי זהב. למה? אנשים, הכסף והזהב שלהם מעביר אותם על דעתם. תראו מה הולך היום, שוחד, פוליטיקות, הכל כספים. הכל כספים. היום בא אליי, היום אחד פנה אליי, אומר לי, אני רוצה שתעשה דרשה גדולה להסביר על בעיית השידוכים. אמרתי לו, מה זאת אומרת? איזה, יש כמה בעיות בשידוכים. אומר לי שגברים לא מתחתנים עד גיל 23. הוא מדבר על גברים חרדים שלומדים בישיבות. וזה גורם לזה שהרבה נשים בסוף לא מתחתנות בגללם. למה? כי הנשים צריכות לחכות, כי הוא לא רוצה להתחתן עד גיל 23. ואז מה שקורה, כשהוא כבר רוצה להתחתן, הוא לא רוצה להתחתן עם בת 23, הוא רוצה להתחתן עם בת 19. אז מה עם אלה שהגיעו לגיל 23? הם תמיד כמה שנים באיחור. ואז הם מגיעות לגיל 25, 26, כבר בעולם החרדי, הם מסתכלים עליה כסוג ב', מה זה בת 25 לא התחתן? סימן שמשהו לא בסדר. לא כמו אצל החילוניות, יש לה קריירה, היא רוצה להיות עורך דין, רופא, אני יודע מה, גננת, יש לה תוכניות. העולם החרדי אין כזה דבר. אישה זה הבסיס של הבית. כן, יש אחת, יש לה קריירה, היא מגדלת שפנים בספארי. גם זה קריירה. כל אחד והקריירה שלו, כן? בכל אופן, מה הנקודה? אז אמרתי לו, אני לא מבין, זה תפקיד, זה תפקיד של ראשי הישיבות לדבר על זה, לא אני. הרי הראשי הישיבות אומרים להם לא להתחתן לפני גיל 23. מה הוא עונה לי? הוא אומר לי, זה עסקן גדול, שמכיר את העולם החרדי מבפנים ובחוץ. הוא אומר לי, זה בחיים לא יקרה. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, כי הראשי הישיבות לא יראו לעצמם ברגל. אני עדיין לא הבנתי, בתמימותי אני עדיין לא הבנתי מה הוא אומר.
אז אני אומר לו, מה זאת אומרת? מה, הראשי ישיבות לא רוצים שבחורות בנות ישראל יתחתנו? מה הם רוצים, שהם יישארו רווקות? מה? מה זאת אומרת, יראו לעצמם ברגל? הוא אומר לי, לא, אתה לא מבין. אם הם יגידו לבחורים להתחתן בגיל 20, הם יפסידו הרבה כסף. אמרתי לו, למה? אומר לי, למה? מה אתה חושב קורה בישיבות בארץ? הישיבות בארץ מלאות בבחורים שהסיבה שהם בישיבות זה בגלל שהם עוד לא התחתנו. אם הם התחתנו בגיל 20, הם מיד צריכים למצוא עבודה חלקית, עבודה מלאה, הם צריכים להתפרנס. אז הם לא יכולים ללמוד כל הזמן. בינתיים הם על חשבון ההורים באים לישיבות, ורובם אמריקאים וצרפתים באים ממדינות חוץ, משלמים ההורים שלהם מסחר לימוד מלא, 15-20 אלף דולר בשנה. כל ישיבה היום רצינית, יש לה הרבה מישיבת מיר, מלא אמריקאים לומדים שם. כל ישיבה שאתה בא, יש המון אמריקאים שלומדים בארץ. שווה להורים שלהם לשלוח אותם לארץ לשנתיים שלוש, עד החתונה. והם מצוין להם, למה למהר להתחתן? פחות עול, יושבים, נהנים, לומדים תורה, זה תענוג גדול. אז הוא אומר, אז הראשי ישיבות, ברגע שגילה להתחתן בגיל 20, אז אף אחד לא יישב בישיבות, אז יש חצי מהישיבות, יתרוקנו. זה יכול להיות מיליונים של דולרים, זה לא יקרה. על זה נאמר, לא תעשה לך אלוהי זהב. כמה זה מסוכן הדברים האלה שאנשים גורמים שהכסף יעביר אותם על דעתם. אבל מי שבאמת ירא שמיים אמיתי, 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 שזה קשה מאוד למצוא ברמות גבוהות, הוא בחיים לא יזוז מילימטר. הנה, הרב שטיינמן זה דוגמה מצוינת לאדם שהגיע לשלמות בדור הזה. ראיתם את הבית שלו? תכנסו אצלי בדף של הפייסבוק, תראו, שמתי סרטון עליו, שעשו בטלוויזיה בארץ, טלוויזיה חילונית, עשו על הרב שטיינמן כתבה של 5 דקות. קבלו את השוק של החיים שלכם. בן אדם שעוברים לו מיליונים של דולרים, הרבה מיליונים של דולרים כל שנה ביד, שבאים אליו עשירי תבל ונותנים לו כסף, שזה מעשרות שלהם. הוא יכל לקחת לעצמו אחוזים, לפי הדין, שאחד שהוא גבאי צדקה, הוא גם צריך להתפרנס. כלום הוא לא נוגע בזה. לא רק שהוא לא נוגע בזה, 50 שנה, הוא בן 100 היום, שעד 120, 50 שנה מתחננים אליו לשפץ לו את הבית העשירים, והוא מסרב בתוקף. הבית שלו נראה כמו לפני 70 שנה, כמו הבתים השבורים, המצ'וקמקים, מטבח, מגירות מעץ, שעוד לפני שאני נולדתי, זה עוד היה כבר מחוץ למודה. הכיסאות יושבים על ארגזי חלב, ארגזים יושבים עליהם. המזרון שלו ככה, יושב בסלון, יושב על מזרון כזה. לא ראיתי ממכם כזה בית, פשוט בשיא העליבות שיש. והוא מסרב שישפצו לו את זה. רוצים לחדש לו את כל הבית, יקנו לו מה שהוא רק רוצה. יש יהודי במונצי, גליק, אמר לו, כל לילה שתישן אצלי בבית, אני נותן לך 300 אלף דולר. רק שתישן אצלי בבית. ומה הוא? שום דבר. ומה הראיה שהוא כזה? שזה לא בלוף, חס ושלום, מה הראיה? באו אליו מקופת העיר. יש כזה קופת צדקה, זה נקרא קופת העיר. הרבה רבנים חתמו להם, שהם אוספים כספים ועושים כל מיני מעשי צדקה וכו'. ואז מה? באו לכל גדולי ישראל, וגדולי ישראל, ביקשו מהם אם יכולים גם כן לתת תרומה, כדי שהם כותבים המלצה לקופת העיר, שהם יכתבו גם אני תרמתי. זה לא אותו דבר כשאתה ממליץ על מישהו, או שאתה אומר, אני בעצמי תורם לו. זה הבדל גדול, כולם מבינים למה, נכון? אם הרב עובדיה אומר לך, גבאי צדקה הזה הוא איש ישר, זה עושה רושם גדול. אבל אם אתה רואה שהרב עובדיה מוציא 100 דולר ונותן לו, זה כבר עושה רושם הרבה יותר גדול, נכון? פשוט, דברים ברורים. מעשה זה הרבה יותר מהרבה מילים ומכתבים. באו לרב שטיינמן, ביקשו ממנו שגם כן יכתוב המלצה, ושאם הוא יכול לתת 100 דולר, משהו. אז הוא אמר, אני לא יכול היום לחתום, תחזרו אליי אולי ביום שישי. הם נבהלו מאוד. הוא אח גדול הדור, כזה יהודי צדיק, לא רוצה לחתום לנו, מי יודע מה הוא שמע או ראה. פחדו, נבהלו מאוד. חז וחלילה שתצא שמועה שהרב שטיינמן לא תמך בנו, שבאנו אליו והשיב את פנינו ריקם, מאוד נלחצו. ביום שישי הוא קרא להם, נתן להם 100 דולר. אז הגבאי של קופת העיר שאל אותו, כבוד הרב, אז מה השתנה מיום שלישי ליום שישי? שביום שלישי אמרת לנו, אני לא יכול לחתום.
ועכשיו קראת לנו. אז הוא אמר להם, ביום שלישי לא היה לי כסף. עכשיו יש לי סוף סוף 100 דולר, אני יכול לתת לכם. מיליונים עוברים לו ביד. הכל הוא מחלק לישיבות, לעצמו הוא אין לו כלום. שום דבר. למה? בן אדם נקי כפיים. כתוב מי יעלה בער השם, מי יעלה בעולם הבא, מי יעלה לבית דין של מעל הזכאי. מי ייכנס לגן עדן? נקי כפיים ובר לבב. ידיים נקיות מגזלות ומגזל ומריבית. ובר לבב, לב נקי. ככה, לב מסונן, נקי, זך וטהור. כמה כאלה יש בעולם? כתוב שבימות משיח, כתוב ושארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב. שארית ישראל, מי שישאר בעם ישראל אחרי החורבן של גוג ומגוג, והקדוש ברוך הוא ינקה את כל הרשעים מן העולם, אלה שישארו בעם ישראל, אלה כבר לא יעשו לא כזב, לא גניבה, לא מרמה, לא כלום. למה? מה גרם שהם נשארו? שהם היו אנשים ישרים. ברגע שאתה רואה כל מיני עסקנים, בין ביש להם כיפה, בין אין להם כיפה, בין ביש להם זקן, אין להם זקן, והם מתנהגים כמו בהמות, שזה מגיע לכסף, כל מיני לשון הרע ופוליטיקות, וכל מיני דברים שהם נגד התורה, מה אתה רואה? זה רחוק, רחוק מהקדוש ברוך הוא, כמו מכאן עד לירח. זה שהוא לבוש בקפוטות וכל התחפושות שלו, זה לא מעלה לו נקודה אחת בשמיים. כלום, להפך, זה מוריד ממנו. למה? שאתה גדלת בכזו סביבה, היית צריך להיות ירא שמיים, ועכשיו אתה לא ירא שמיים, ואתה מתשקר ומתחמן ומסלף, ועושה כל מיני דברים שאסור לעשות. בכלל, כל התרבות הזאת של כל מיני תמלוגים למיניהם, והונאות, ולהוציא כספים שלא מגיעים לך, ולרמות בכל מיני שאלונים, זה כל זה מבחינת גזל גמור, מה אתם חושבים? אין חוכמות. זה לא משנה אם אתה גונב מהכיס של מישהו, או שאתה גורם לכל מיני תחבולות שיעבור מהכיס שלו אליך בלי ידיעתו. לא, זה אותו דבר, זה גניבה וזה גניבה. זה אמנם באופן טכני בצורה שונה, ואולי גם העונש על זה הוא קצת שונה, אבל בשני המקרים אתה לא אדם ישר. לכן צריכים לדעת שהיושר זה אחד הדברים הכי חשובים בחיים. סימנו, חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. מדבר שקר תרחק, התורה סולדת מנוכלים, מתחמנים, מרמאים וכו'. וצריכים מאוד מאוד להיזהר. אז עכשיו התחלנו לדבר על שמן המשחה. התורה מזהירה. יש בן אדם שהוא מוכן ללכת לאיזה בבא מזויף, לשלם לו הון כדי שייתן לו איזה ברכה. ואם הבבא הזה נותן לו איזה ערק בשמו של הבבא סאלי או בשמו של הרב חיים קניאבסקי, הוא גם מוכן לתת לו, להוסיף לו עוד כמה אפסים לצ'ק. אז אם היה בזמנם שמן המשחה, שזה מקדש כל דבר שזה נוגע בו, לוקח כהן רגיל והופך אותו לכהן גדול, לוקח אדם פשוט והופך אותו למלך, לוקח רואן צון כדוד המלך, שבכלל חשדו בו שהוא ממזר והוא מתחבא בערים עם הצון כל היום, ושמים עליו שמן, שמואל, שופך לו שמן על הראש, והוא נהיה האיש הכי חשוב בעולם ברגע. שומעים מה זה שמן המשחה? זה לא צחוק. ומשיח, למה קוראים לו משיח? על שם שמן המשחה, שהוא נמשך למלך, מלך המשיח. אז עכשיו, התורה כבר אמרה איך מכינים את שמן המשחה. לוקחים כמה תבלינים, שמן, זית, מערבבים, הנה שמן המשחה. מה יעשה יהודי מאמין? איך שהוא קורא בתורה, שיש מין כזאת תערובת שאפשר לעשות, ואתה שם את זה על בן אדם, וזה הופך אותו לקדוש. ואתה מורח את זה על הכלים, הכלים האלה מתקדשים בבית המקדש. מה היו עושים כל המסורתיים, העיראקים, המרוקאים, הסורים, והיום כבר זה חסידים ואשכנזים גם כן, כי כולם כבר היום בעניינים סגוליים. מה היו עושים? ישר מכינים 500 בקבוקים. כל יומיים מורחים פה, מורחים על הקירות, מורחים על הקריות, מורחים על המכונית, כל דבר שיש לו מורח שמן המשחה. הקדוש ברוך הוא כבר הקדים תרופה למכה, הוא ידע שככה יהיה. מה אמר הקדוש ברוך הוא? מי שיעשה שמן המשחה לשימוש אישי, כתורת, יש שני דברים, שמן המשחה וכתורת הסמים. מי שיכין פיתום הכתורת, 11 סממנים,
ומי שיכין שמן המשחה לשימוש אישי, מה העונש שלו? הכי גרוע שבתורה, קראת. שאלתי, טוב, בסדר, אז בן אדם עבר על חוקי התורה, אבל למה לתת לו עונש קראת? מה הוא רוצח? מה הוא אוכל חמץ בפסח? הוא מחלל שבת? הוא עובד עבודה זרה? הוא אוכל ביום כיפור? קראת זה באותו קטגוריה של העבירות הכי חמורות בתורה. בן אדם ירבב כמה סממנים, ומרח על הילד שלו על הראש. הוא רוצה שהילד יהיה קדוש. מה כבר עשה? אלא, זה מסחרה גדולה. כולם הולכים עם שמן על הראש. כולם רוצים להיות קדושים. עכשיו, שנותנים ליהודי דרך להתקדש בשתי דקות או ב-200 שנה. מה הוא מעדיף? להתקדש ב-200 שנה בעבודת פרך של עבודה על המידות ועמל התורה ותפילות ואיסורים וניסיונות, או של למרוח על עצמו שמן ולהיות קדוש? למה אנשים רצים לבאבות? רושם לו צ'ק ויאללה, שלום עלייך נפשי. היום שאדם לוקח את המזוזות שלו לבדיקה, הוא מתפלל בדרך שהמזוזות פסולות. לפי ההיגיון, האדם צריך לדאוג, הוא מקווה שהמזוזות לא פסולות. למה אם המזוזות לא פסולות? זה קודם כל $60-70 כל מזוזה right away, צריך שלם. חוץ מזה הוא אומר, וואו, תראה כמה סבל נהיה לי בגלל המזוזה, נכון? חבל, איזה טיפש, אני אם הייתי קונה מזוזות מודרות, לא היה קורה לי ככה. אבל היום זה הפוך. מרוב שרוב הציבור הוא כל כך עצלן ולא רוצה לקבל מוסר, ולא רוצה לקבל תוכחה, ולא רוצה להשתנות, ורוצה סושי וצ'ייניז וטיולים ופסח במלון וכל הבלוף הזה של העולם הגויים, לא מוכנים להיות ירי שמיים אמיתיים. רוצים גם זה וגם זה. רוצה להיות חרדי ממאה שערים וגוי מפריס באותו גוף. זה מה שרוצים היום אנשים. זה מה שקורה היום כמעט בכל הבתים. מה אתם חושבים? מכוניות פאר, כולם מתים על שעונים ועניבות ובגדים ואיפה נעשה את החג. אז זה כל הבלוף הזה. מחורים לעולם החומר, כאילו אין מאכול ושתו כי מחר נמות. העיקר יש לו זקן יפה ואיזה חליפה של 10,000 דולר ואיזה גרטל כזה שם על הקרס שלו. יאללה, הנה, אני כבר הרבה. כן? אבל המציאות של העולם, הוא רגל אחת יהודי, רגל אחת גוי. חי בשני העולמות. כמו שהאוטיסטים צועקים כל הזמן, אי אפשר לחיות בשני העולמות. אי אפשר. זה מה שאמרתי, הגמרא בסנהדרין אומרת, משיח מתי יבוא? אין בן דוד בא אלא לדור שכולו חייב או דור שכולו זכאי. שאלתי, איך ייתכן דור שכולו זכאי או דור שכולו חייב? מה, ייתכן שכל עם ישראל יהיו צדיקים? לא קרה מעולם כזה דבר. ייתכן שכל עם ישראל יהיו רשעים? גם זה לא קרה. אז אם ככה, הגמרא סגרה עלינו את הסיכוי. אין, אף פעם לא יבוא משיח לפי הדעה הזאת. אף פעם לא יהיה כל הדור זכאי, ואף פעם לא יהיה כל הדור חייב. אלא מה זה אין בן דוד בא, אלא בדור שכולו חייב. מי זה הכולו הזה? לא אמרו עם ישראל. כולו חייב, הכוונה היהודי. האינדיבידואל, האינדיבידואלי. או שהוא כולו צדיק, או שכולו רשע. החצי, חצי, יתבטל מן העולם לפני שיבוא משיח. תדעו את זה. כשהמשיח יבוא, תזכרו, זה התנאי. הכל כבר יהיה ברור מי צדיק ומי רשע. היום לא יודעים. היום אנשים, אתה לא יכול לדעת. נראה לך הרב הראשי ובסוף יש לו קופת שרצים. נראה יהודי פשוט ובסוף הוא יותר צדיק מאנשים שנראים גדולי הדור. יהודי פשוט. כל הזמן אני רואה את זה. אני רואה לפעמים אנשים שזכיתי לקרב אותם שהם בעלי תשובה. אני מסתכל עליהם. יש לי אחד, פלומין קוראים לו, ישראל. עוזר לי בוויבסייט. אני אישית מעולם לא ראיתי כזה בן אדם. כאילו שהבן אדם הזה אין לו יצר הרע. אין לו יצר הרע לבן אדם הזה. זה לא יאומן. איזה יראת שמיים, איזה בעל מידות, איזה חשבון נפש כל רגע ורגע. כל דבר שאני רק רומז לו ישר הוא רץ לעשות. אפילו אני צריך להגיד בכלל. מיד, of course. הוא גם לא עשיר. הוא תורם, מקפיד לתת יותר מהמעשר. כל הזמן חושב איפה אפשר לעזור, כל הזמן הוא אומר אני צריך להשתפר, כל הזמן הוא מתפלל להשם שהוא רוצה ללמוד כל היום. אני לא נותן לו, רוצה לעזוב את הכל, ללכת ללמוד.
אני אומר לו, לא, תלמד בכל דקה שאתה יכול, אבל תמשיך לעבוד, יש לך משפחה וכו'. אתה רואה כזה בן אדם, ולפעמים אתה רואה אנשים שלמדו ויודעים לדבר ומה לא, הם לא מתקרבים לקרסוליים שלו במידות וביראת שמיים. מה אתה רואה? לא מה שופטים אדם לפי החוץ, אל תסתכל בקנקן. לפעמים הכל רקוב מבפנים. רואים מה, תראו את העסקנים בפוליטיקה. יש אנשים בארץ שאני אישית יודע, לא מהעיתונים, אישית, שהייתי מעורב ושמעתי, ואנשים שתלמידים שלי היו מעורבים, שהם היום נחשבים למפורסמים גדולים, ואנשים עומדים בתור, קבל מהם ברכות, וכל מחבל בחמאס עדיף עליהם. אין בכלל ספק. מחבל בחמאס יש לו יותר יראת שמיים מהם. הם מושחתים, הם מלאים בתאוות, בדברים הכי נוראים שיכולים להיות. ואין להם בכלל בושה. אני אומר לכם, הפוליטיקאים בכנסת עלובים לידם. הם עומדים במצח נחושה וממציאים שקרים וסיפורים ומדברים ומבטיחים ועושקים וגוזלים, ואתה משתגע. אתה אומר לעצמך, בן אדם הזה גדל בבית של צדיק, איך ייתכן שהוא נהיה כזה מופקר ומושחת? אתה לא מבין איך זה יכול להיות. וגם שהוא כבר רוצח מישהו בלשון שלו, בעת שלו, והוא כבר מבין שטעה, וכבר רומז אפילו שבאמת אותו אחד צודק, חטאתי לו, הוא לא מוכן לפרסם התנצלות. הגאווה לא נותנת לו. הוא לא יבקש מחילה בחיים. הוא יגיע על פתחה של גיהנום, ולא מזיז לו שהוא הרג בן אדם וגמר לו את המשפט. לא מזיז לו. העיקר שהוא לא יצטרך להגיד, חטאתי, אביתי, פשעתי. ואחר כך הוא מתרברב כמה כספים הוא מרוויח, וכמה הוא שולט, ויש לו כל מיני ארגונים, ושולט, ושולט בחיים של אנשים, ומבזה אנשים. ואחר כך יש לו תלמידים שאין להם מה לאכול, והם נמקים בבית, אין להם לחם להביא הביתה, והם צריכים לדאוג עכשיו עוד כמה שעות, צריך להכין 7 ילדים, ואין לי כסף ללחם ולחלב, ואחר כך הוא עושה חתונה באיזה מיליון דולר, ומזמין את המסכנים האלה שיבואו ויראו איך הוא מבזבז מיליון דולר, בזמן שהם אתמול באו אליו ואמרו לו, תן לי 100 שקלים תוספת למשכורת כי אני מת. ומה הוא עושה? הוא לוקח את כל הכסף לעצמו, והוא מרעיב אותם למוות, והילדים שלהם הולכים לישון רעבים, ובסוף הוא עושה חתונה במיליון דולר, וקונה בגדים ב$50,000, ויעלומים, ואחר כך הוא חושב שהוא יגיע לגן עדן, המושחת הזה. ויש כאלה הרבה, לצערנו הרב. לעומת זאת, יש יהודים נשמות, טהורים, צדיקים, נקיים, לשם שמיים, בלי פוזות, כל כולם לשם שמיים. מכיר כמה כאלה אני, זכיתי להכיר כאלה אנשים, שאני מקנה בהם קינת מוות. לאיזה רמות הם הגיעו? מה זה אנשים? אנשים פשוטים. חלק הולכים לעבוד, חלק לומדים כל היום, אבל אנשים שאף אחד לא מכיר אותם. אנשים לא, אף אחד לא מכיר אותם. הם תמיד ירוצו לנקות, הם תמיד יתנדבו בעילום שם, אף פעם הם לא רוצים כבוד. כל מה שרק תרמוז, הם ירוצו לעשות למען עם ישראל, למען הזולת. לא יאומן כי סופר. יש איזה גויה אחת, שכבר כמה שנים מתוך ההרצאות שלי התחזקה והתחזקה והתחזקה והתחזקה, מסדרים לה לבוא ולהתגייר. קודם כל הצעתי לה כבר לפני שנה להתגייר. היא הייתה מוכנה מזמן כבר, אפילו לפני שנה, היא כבר ברמה של רבנית גדולה היא. אין הלכה שהיא לא יודעת. היא רווקה ומסתובבת עם כיסוי ראש מרוב שהיא כולה צנועה. היא לא יאומן כי היא סופר הבחורה הזאת. סידרתי אותה למזכיר של הבית דין. המזכיר של הבית דין היום אמר לרב בן חיים, אומר, כבוד הרב, אני כל החיים שלי ראינו פה מאות גרים. מה שאני ראיתי בערב השעה שדיברתי עם הגויה הזאת, בחיים שלי לא ראיתי. היא מדברת כמו ראש ישיבה. ואני אמרתי לרב, חכה, אתה תכיר את האישה הזאת, היא תבוא במאי לפה לגיור, לא ראיתם ממכם כזאת צדקת. אתם לא מבינים, זה לא נתפס בשכל. בן אדם שבכלל הוא יהודי, אם תגיד לה עכשיו למסור את הראש שלה למען השם, שיקרתו לה את הראש, בלי איסוס היא תגיד כן. כמה מאיתנו ייתנו את הראש שלהם למען השם? בלי שום בעיה. אם אני הייתי חס ושלום מהרשימה של אלה, בשנייה מישהו מושחת היה נתפל אליה, אומר לה, תני את כל הכסף שלך, בשנייה הייתה נותנת הכל, בלי להסס בכלל. כל החסכונות של החיים שלה, ויש לה עבודה טובה. היא הכל הייתה נותנת. אם אחד מהמושחתים היה מגלה אותה, הוא היה מנצל אותה. מזל שלה שהשם שומר עליה, שהיא עוד לא נפלה בידי המושחתים האלה.
כל מה שתגיד לה לעשות לצורך מצווה, היא מיד רצה לעשות. אתם לא מבינים, אני אומר לכם, זה לא נתפס בסרט. זה דברים שאתה רואה ועומד עם פה פעור. איזה אנשים יש בעולם הזה. אבל זה, אני נתתי דוגמה מגויה, אבל בעם ישראל, ברוך השם, יש אלפים כאלה, אלפים. זה לא סתם כתוב מי כעמך ישראל. יש אנשים, זה פשוט לא יאומן כי יסופר, לא יאומן. אתה יודע, אתה מתקשר אליו שתיים בלילה, צריכים להציל יהודי, ישר הוא מתלבש, הוא לא חושב שנייה, פעמיים, אין אצלו, אני עייף, הלכתי רק לישון לפני שעה, שום דבר, בכל מצב. אנשים שתציע להם הון כדי לוותר על יום בישיבה, לא יסכימו. אנשים שהיושר אצלם הוא ממש מהמם, לא יאומן כי יסופר. יש אנשים שהולכים, לוקחים את הכספים של עצמם, מלווים כספים, נכנסים לחובות כדי לזכות את הרבים. אתה אומר לו, אתה פטור, אין לך דקן, מה אתה בכוח? זה לא אכפת לי, אני אכנס לחובות, כל החיים אני אעבוד, אשלם, הלב שלי לא נותן לי להפסיק את הצלת נפשות. אומר, אם אנשים היו מתים לנגד עיניי, הייתי חושב על כסף? אם בן אדם עומדים לקרות לו את הראש, ואני יכול באלף דולר להציל אותו, אז מה הייתי אומר, אני תפרן? הייתי מוכר את הבית כדי להציל אנשים, לא? אז מה, בלהציל נפשות זה פחות חשוב? אז זה הדברים, אלה אנשים שצריכים להתפעל מהם. אלה אנשים, אנשים שמורידים את המשקפיים ברחוב כדי לא לראות בחורות, כי העצר הרע בוער ברחובות, במיוחד בקיץ. למה הוא הולך ככה? הוא לא רואה כלום כל היום. למה? הוא יודע, אם אני אראה, אני אראה דברים שאסור לראות. עדיף לא לראות כלום. להיות כמו עיוור. אתם מבינים? זה הדברים, אנשים כאלה צריכים ללמוד מהם, להתפעל מהם. יהיה אפשר לחיות שעה צדיק, שעה רשע, חצי שעה צדיק, מזה לא יוצא כלום. 40 שנה הוא בעל תשובה, אחרי 40 שנה אכפת לו עוד מכדורגל, מי ניצח? איזה גול הוא בעת, איזה חתיכת אור לרשת. הוא לא יושן יומיים מהתרגשות. 20 שנה יש לו זקן עד הרצפה, גם פאות וכובע שחור, ומעניין אותו מי ניצח, הוא מטלפן לאח שלו, תגיד, מי ניצח? אומר לו ביתר, השתבח שמו, 20 שנה הוא חרדי, אכפת לו אם 10 מחללי שבת בעטו כדור לרשת או לא. מה אתה רואה פה? משהו פה לא זז. סתם, תוכן מים במקום, איך זה ייתכן כזה דבר? שרבנו אם היה חי היום, היה אכפת לו מהשטויות האלה? כל אחד, בן אדם בן תורה אמיתי, היה אכפת לו מהשטויות האלה? מי זרק כדור ומי רץ מהר ומי קופץ למים? מי היה מתעניין בשטויות האלה? אני שבאו לבן דודה שלי ששס קיבלו 17 מנדטים, באו לרב אלבז, אז הוא היה מלמד אצל הרב אלבז. אמרו לו, כבוד הרב, לא ציפינו ל-17 מנדטים. חסרים לנו 7 חברי ממשלה, חברי כנסת, ואנחנו עכשיו מחפשים מהר. אנשים קריזמטיים, אנשים שמכירים את העולם החילוני, תן לנו. אמר להם, יש לי כאן את הרב, הנה הרב פרג'ון, הוא גאון גדול, הוא חריף, הוא משהו, הוא יודע לדבר וזה, הוא יהיה טוב מאוד. באו אליו בשם הרב עובדיה, אמרו לו, אנחנו מציעים לך להיות שר, תבוא תהיה שר, יש לנו תפקידים, אין לנו מי שיממש אותם, תקבל וולבו, מזכורת לכל החיים, התחילו להגיד לו את כל ההטבות, תשלוט בתקציבים, מה אמר, הם היו בטוחים שהוא יקום מהר, יסגור את הגמרא, יגיד יש, I made it, ענה להם, זה הילבון הכי גדול שהליבו אותי בחיי, ככה הוא ענה להם. אמרו לו, מה? לא הבינו. כאילו, מה, אתה שיקור? אמר להם, אתם מציעים לי לעזוב את הגמרא הקדושה ואת בית השם וללכת לשבת עם 119 ליצנים? איך אני לא, זה בושה הכי גדולה שיש. כאילו, מה, איך, מה חשבתם שאני ארוץ לבית ועד? הרי מה כתוב בגמרא? בית ועד יהפך לזנות, מושב לצים. פלא פלאים. אתם מבינים? אז זה ההבדל בין אדם שרוצה את העולם הזה לבין האדם שחי לפי האמת. לפני שנסיים, כתוב ככה. הגמרא אומרת, כתוב בתורה, וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. שומעים? מה זה בושש? מחלוקת 6 שעות. משה מתעכב, אמר להם אני ארד אחרי 40 יום והוא לא בא והם מתווכחים, הוא כבר היה צריך לרד לפני 6 שעות. ויקהל העם על הארון. לפני זה באו לחור,
אומרים לו, חור זה אחיין של אהרון, אומרים לו, תכין לנו עגל, תחיל לגור בהם, תביישו לכם, מה? לפני 40 יום שמעתם את השם מדבר, אתם רוצים עבודה זרה? אמרו לו, לא, אנחנו רוצים משהו מוחשי שיקשר אותנו להשם. לא שאנחנו מאמינים בזה, אבל תעשה לנו משהו. התחיל לנגור בהם, הרגו אותו. אמרו לאהרון, אם אתה גם תדבר כמו, גם אותך נהרוג. מי זה היה? מי אלה היו? המצרים. המצרים שמשה הוציא על דעת עצמו ערב רב. היהודים לא ירצו עגל, לא ירצו שור. יהודים שמעו את השם, זהו, יש להם השם אחד, גם בתקופת העבדות. הערב רב רוצים עגל. אהרון נשאלת השאלה, למה לא אמר שמע ישראל ונתן להם להרוג אותו? איך הוא השתתף בכזה חטא, אחד החטאים הכי גדולים בהיסטוריה שנעשו נגד השם? פשע כזה נורא. איך אהרון הסכים? התשובה, הרי יש לנו הלכה. כל המצוות בתורה יעבור האדם ולא יערג מלבד שלוש. שלוש מצוות, עבירות הכוונה. אם אומרים לך לעבור עליהם, אסור לך לעבור. גם אם זה יעלה לך בחייך. מה הם? שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. אם אומרים לך תהרוג מישהו, הורגים אותך, תשחווה לאיזה אליל, או אם לא נהרוג אותך, או תעבור על גילוי עריות, אם לא נהרוג אותך, אתה חייב למות ולא לעבור. ואם השם יביא לך את הניסיון הזה, סימן שהגיע זמנך להגיע לגן עדן. זהו, תעבור את הניסיון ותגמור עניין. אז השאלה, מה אהרון משתתף בכזה עבירה של עבודה זרה נגד השם עוד בפומבי, הרבה משתתפים בזה, 3,000 איש. 3,000 איש עובדים את העגל. מה התשובה? אסור לעבוד עבודה זרה. גם אסור לבנות פסל לעבודה זרה, אבל זה לא אותו דבר. לעבוד עבודה זרה צריך למות ולא להסכים. לבנות אליל מותר, במקרה שזה מסכן את חייך. סתם לבנות אלילים אסור. אבל אם אומרים לך, אם לא תבנה לי אליל עכשיו, אתה לא עושה לי פסל של בודה, אני יורה לך בראש, אתה צריך לבנות לו את הפסל המטופש שלו. אסור לך למות. למה? כי לא כל דבר מותר להתאבד לצורך מצווה, לא כל דבר. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, לא שימות בהם. זה דרך אגב הסיבה, זה דומה, זה לא בדיוק הסיבה, למה מותר ליהודי למכור צלבים לגויים. גוי עכשיו, היהודי יש לו חנות ב-47 סטריט מוכר זהב, בא לו גוי רוצה לקנות שרשרת עם צלב. מותר לו למכור, זה בושה גדולה שיהודי מתעסק בכזו זוהמה, אבל הוא לא עובר על הלכה. למה? הצלב זה לא העבודה זרה שלהם, זה סלם הסימן של הדת שלהם, סימן, סימון. כמו מגן דוד לאבדיל ביהדות, הצלב זה סימן שלהם. אבל אם יש על הצלב הזה את הפסל של יושקה, ככה תלוי עצוב, מסכן ככה, אז זה כבר בעיה. למה? זה האליל שלהם. הם קוראים לו גד. הם קוראים לו גד. לא סתם. מה הראיה שהם קוראים לו גד? אני אראה לכם דוגמה. אתם יודעים, בזמן השואה, אז הנאצים עברו בכל מדינות אירופה והרגו את היהודים. אחד המדינות שהם הרגו את היהודים שם זה איטליה. שלחו אותם למחנות. ואז התמנה אפיפיור יוחנן ה-23. יוחנן. היום כולם יודעים אחרי כל מיני ועדות חקירה שנעשו אחרי השואה, שאם יוחנן היה נועם נגד לשלוח את היהודים האיטלקים למחנות השמדה, הם היו ניצלים. אם ככה, מה, למה האפיפיור ה-23 לא דיבר נגד הרציחה של יהודי איטליה? התשובה, הוא כן דיבר. הוא היה אפיפיור יחסית צדיק, אגון. אבל מה? לא נתנו לו לדבר. סתמו לו את הפה, אימו עליו. לא נתנו לו, נלחמו בו, גם מתוך הכנסייה, גם הגרמנים, כל מה שם מסביב, כי כולם הרי שנו את היהודים כמעט. הוא הבין שמה יועיל לו, ידבר, יפטרו אותו, יעשו מהפכה, יעשו לו צרות, יארגו אותו בסוף. מה הראיה שהאפיפיור לא שמח שהרגו את היהודים? הראיה היא שאחרי המלחמה הוא כתב מכתב. מה המכתב שהוא כתב? המכתב הזה התפרסם, אתם יודעים, במשפט אייכמן, שם התובע,
של אייכמן היה גדעון האוזר, גדעון האוזנר. הוא כתב ספר משפטי ירושלים, משפט ירושלים. בספר הזה שהוא כתב על משפט אייכמן, הוא כתב, הוא פרסם מכתב שהאפיפיור יוחנן ה-23 כתב. זה מופיע בספר שלו. בואו אני אקרא לכם מה הוא כתב במכתב. תשמעו טוב. אנו יודעים היום, הוא כותב, כי דורות של עיוורון סנברו את עינינו, עד שלא ראינו את היופי של עמך הנבחר. למי הוא מדבר? למי הוא פונה? לאלוקים, לא? תכף נראה שזה לא בדיוק ככה. ולא הבחנו בפניהם של אחינו הבכירים, אנו מכירים באות קין שעל מצחנו. מאות בשנים התגולל אחינו הבל, הבל, בדמו שאנו שפכנו, והזיל דמעות שאנו גרמנו להם. סלח לנו על הכללה שצירפנו במרמה לשמם של היהודים. סלח לנו שדרכם צלבנו אותך שנית, כי לא ידענו מה אנחנו עושים. כל המשפט היפה הזה, למי הוא פונה? מי זה האלוהים שלו? יושקה. שאת עצמו לא יכל להציל מהרומאים, הוא קורא לו אלוהים, שומעים? אז המכתב עצמו, התוכן שלו, נחמד מצידו. סוף סוף צדיק אחד בסדום. אבל למי הוא פונה? ליושקה. ברגע שיש לך את יושקה על הצלב, זה כבר נהיה עבודה זרה, זה אסור. זה לפני עיוור לא תיתן מכשול. עכשיו היית אומר, לפני עיוור זה רק בין יהודי ליהודי. נכון? לא נכון. אם זה היה רק בין יהודי ליהודי, היה כתוב אחיך או רעיך, כמו בשאר הדברים. לא תעמוד על דם רעיך, זה רק אחיך הרעיך היהודי. הוכיח, תוכיח את עמיתך, משמע מהעם שלך. אבל פה לא כתוב ככה, פה כתוב לפני עיוור, אפילו גוי. מה שלגוי אסור מהתורה, גם אסור לתת לו פיתיון. אסור להחתיא גוי שיגנוב בשבילך או בשביל עצמו. אסור לתת לו שידול, לשדל אותו לעבוד עבודת אלילים. אסור לגרום לגויה לעשות הפלה אם נכנסת אותה להיריון, בעוונותינו הרבים. אסור, אסור להגיד לה תפילי. למה אסור? זה רצח, אסור לגויים לרצוח. אפילו אם אתה רק נותן את הכסף או רק את החידוד, אסור. המקסימום שאתה יכול לעשות זה להגיד לה תעשי מה שאת מבינה. ולשבת בבית ולקרוא תהילים שלא יהיה לך בן ויני סמית. זה המקסימום שאתה יכול לעשות. מה אתה יכול לעשות? כן, קראו לבן שלך חוזה גונזלס. יום אחד תשב אחרי שחזרת בתשובה בבית שלך במאה שערים או בארנוף, פתאום ידפוק לך איזה חוזה מונטנה עם איזה עגיל ו-50 קעקועים וככה צמות של בוב מרלי, ידפוק לך בדלת, היי, דד, וואטסאפ. הילדים שלך מהישיבות עם הכובעים השחורים והגמרה ביד יקבלו את השוק של החיים שלהם, פתאום תראה את קריסטין גם כן עולה במדרגות. זה קורה להרבה אנשים, אל תצחקו. זה קורה להרבה הרבה אנשים. יום אחד מופיע הגוי או הגויה לחפש את האבא הביולוגי שלהם. ומה קורה אם הבאת הממזר לעולם? עוד יותר גרוע. אשת איש, זה עוד קלון. כל עוד הוא חי, אתה בצרות, מה? נהיית צדיק, נהיית ראש ישיבה. מסתובב ממזר בעולם שהבאת אותו מאשת איש. איך אתה יכול להעלים את האבון הזה? אז תשאלו, רגע, רגע, מה זה כבר לא בידי? חזרתי בתשובה, מה? לא נכון. כל עוד הרושם של העבירות שלך בעולם, התשובה שלך לא מושלמת. מה הראיה? מנשה היה בן של אחז. אחז היה מלך רשע גדול, העמיד פסלים בכל הארץ. סליחה, לא מנשה, חזקיהו. המלך חזקיהו, הבן של אחז. אחז היה רשע גדול, נולד לו בן חזקיהו, צדיק גדול. בזמנו כל עם ישראל היו תלמידי חכמים, ילד בן שש ידע הכל, כל הלכה. מנשה לקח, חזקיהו לקח, מנשה יושב מולי, הוא מבלבל אותי, אתם שומעים? חזקיהו לקח
חרב, אמר מי שלא ילמד תורה אני דוקר אותו בחרב. אין פה חופש הביטוי, דמוקרטיה, ערב רב, שמאלנים וכולי. אין אצלי כאלה שטויות. שומעים? יש עכשיו איזה נשיא אחד באפריקה, באוגנדה. היורש של אידי אמין דאדה. מה? היורש של אידי אמין. הוא הודיע השבוע, מי שיהיה הומוסקסואל, גיי, באוגנדה, מוציאים אותו להורג. או שיכניסו אותו לכל החיים למאסר. ומי שיתמוך בהומוסקסואליות, או יעודד את זה, כמו בכל המדינות המופקרות, כגון ישראל ואחרות, כגון תל אביב, פריז, לונדון וניו יורק, כל מי שיעודד את זה, אם זה באינטרנט, אם זה בעיתונים, אם זה בספרים, גם אותו יזרקו לאש. שומעים? גוי קורא בתורה מה השם שונא, ולא אכפת לו שכל העולם המופקר והצבוע יקום עליו. הוא הרי יודע שיקטלו אותו. מה, הוא טיפש? הוא יודע. עוד שנייה יקטלו אותו, יעשו עליו סנקציות, ארצות הברית תאיים עליו, חופש הביטוי. הוא בסוף יחזור בו, לא יהיה לו ברירה. בסוף יאלצו אותו כבר בכוח. כן, אין מה לעשות, זה העולם השקר. אבל ארצם זה שהוא קם נגד כל השקר של כל המופקרים, כל השונאי השם שרוצים להפוך את סדרי הבריאה ולהגיד שזה מותר, לא רק זה, כבר הפכו את זה ממצווה. זה כבר יותר היום מצווה בשבילם, כן? הבנתם מה קורה פה? ומה רואים מפה? מה רואים מפה? שיש עוד כמה צדיקים בסדום נשארו, אפילו גויים, נשארו כמה כאלה. עוד פעם, אין לנו היום את הכוח ליישם את חוקי התורה, אין מה לעשות, היום שלושת רבעי עולם הוא כבר כזה, זהו זה. או שהם כאלה או שתומכים בכאלה. במצעדים שלהם לא רק כאלה באים, באים גם אחרים שבאים נלחמים באדם, לתת להם פרסים. תן לו פרס, הוא מורד בבורא עולם, תן לו פרס. תן לו פרס, תן לו להיות ראש ממשלה, תן לו להיות מפקד הצבא, תן לו להיות ראש ישיבה, תן לו הכל. למה? מורדים בקדוש ברוך הוא. מילא יש לך תאווה שאתה לא יכול לרסן, יש לך כל מיני יצרים שאתה לא שולט בהם. כמו אדם רגיל שיש לו יצרים לאישה, ואדם שיש לו יצרים לכסף, ואדם יש לו יצרים לזה. אבל מה אתה רץ ומתגאה בזה? תאר לך שאדם עכשיו רווק, רץ וכותב על עצמו שיש לו יצרים ללכת לעשות עבירות עם נשים נשואות. יחסו עליו כולם, תתבייש לך, מה אתה כותב כזה דבר? אבל אם הוא כותב שהוא מתגעגע לבויפרנד שלו, ישבחו אותו כולם. הבנתם את הצביעות? כמו שחוקי ההפלה. אם אתה עושה הפלה יום לפני שהתינוק נולד בלידה טבעית, עשית קיסרי, הרקת אותו, הזרקת מלח למי שפיר וחומצות, והרקת אותו והוצאת אותו בניתוח קיסרי, זה לא נחשב רצח. שנייה אחרי שהוא יצא, תקעת בו סכינים, ייתנו לך כיסא חשמלי. איזה צביעות. מה, לפני 5 דקות שהוא היה בתוך הבטן, גם היה לו דופק, גם היה לו חמצן, גם היה לו גלי מוח, הוא גם ברח מהסכין. אז מה, בגלל שהוא מוכבה בחתיכת אור, אז מותר להרוג אותו בגלל שהוא בתוך סכית? יש צביעות בעולם הזה, שזה לא רק עוול, זה עוול שזועק לשמיים, שכבר זה כבר לא טיפשות, זה גם כבר לא רשעות. זה אנשים איבדו צלם אנוש. אם היו שמים קוף, קוף לא היה עושה כאלה חוקים. קוף כבר היה יותר מוסרי מהאנשים המושחתים האלה. שוכחים מה קרה בסדום ועמורה, שהיו אנשים מושחתים רבע מהם. רבע מהם. היום זה כבר הרבה יותר גרוע מה שעושים היום. אידיאולוגיות מטורפות, אידיאולוגיות מושחתות. היום מתביישים להגיד דברים מהתורה. לא, עזבו אתכם דתיים, רבנים. אין יום שלא פונה אל איזה רב. למה אתה אומר שמחלל שבת מות יומת? למה אתה אומר שהומוסקסואל זה מות יומת בסקילה? אסור להגיד את הדברים האלה. למה? פוחדים על התדמית שלהם. זאת אומרת, שלטון הרשע והשקר שולטים ברבנים היום. יש רבנים אמיצים שאומרים את האמת ולא מפחדים מאף אחד. אבל השאר נכנסו לתרבות הפוליטיקלי קורקט. שמעתם את התרבות האמריקאית המושחתת? תגיד מה שבא לך. העיקר שהציבור יהיה מעוניין לשמוע את זה. תראו כמה מהאידיאולוגיות של השקר. דבר ראשון, זכות הציבור לדעת.
זה נגד התורה. התורה אמרה אסור שהציבור ידע. לשון הרע. לשון הרע זה אמת. מותר לפרסם על יהודי לשון הרע? לא. אסור. יש לך עכשיו איזה בן אדם, איזה עיתונאי גילה עליו משהו. אף אחד לא יודע. זה, רק הוא יודע, הוא והבורא. ומה העיתונאי הזה בא, ישר רץ לעיתון, פרסם את זה, גומר לו את החיים, גומר לאשתו את החיים, גומר לילדים שלו את החיים, גורם לאחים שלו, לאחיות שלו, להורים שלו, לחברים שלו. 100 איש יושבים בבוכים חודשים עכשיו. ימלל אותם בגלל שהוא רצה $1,000 על כתבה עלובה, שבגעיני גיהנום הוא לא יגמור לשלם את זה גם אחרי מיליון שנה על $1,000 האלה. הטיפשות והבורות שלו, שהיה לא מבין גרם של אמת, אם היה מבין, בחיים הוא לא היה מסכים להיות עיתונאי. מה העיתונאים אומרים? אם זה אמת, אני חובתי המוסרית לפרסם. מי אמר לך? מי צריך לדעת שהוא היה בן 16, הוא עשה עבירה? מי צריך לדעת? היום הוא בן 40. בגלל שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, אתה מפרסם עליו דברים לפני 20 שנה? מי צריך לדעת שהוא נתן לאשתו סתירה? בסדר, הוא עשה עבירה, הוא לא בסדר. למה אתה צריך הרי העונש שהוא יקבל על זה הוא פי מיליון ממה שמגיע לו. נגיד שהיו שופטים אותו בבית משפט, היו נותנים לו כנס. השופט היה אומר לו, עכשיו קח את אשתך לחודש חופשה, תפל בה, תפנק אותה, תעזור לה, תביא לה משרתת לכל השנה, תביא לה עוזרת, תקנה לה מכונית חדשה, הנה, פיצית אותה על הסתירה. האישה תגיד, תודה רבה כבוד השופט. אבל ברגע שאתה שם עליו כתבה בעיתון, אמרנו, מיליונים מדברים עליו, הוא לא יכול לצאת לרחוב. 20 שנה סובל מזה. מי אמר שזה מגיע לו? חרצת את גורלו על דבר שלא מגיע לו בכלל. ואם זה סתם שקרים כמו שהם מוסיפים, אז זה כבר מוציא שם רע, זה כבר לא רק רצח, זה הרצחת וגם ירשת. אז קודם כל, זכות הציבור לדעת סותר את התורה ואת רצון השם. דבר שני, שמחליטים את מי לשפוט בארץ או לא, אחד הקריטריונים החשובים בהחלטה של התובע אם לתבוע בן אדם ולגמור לו את החיים או לשחרר אותו לחופשי, אם יש לציבור עניין בתיק או לא. שמעתם כזו שטות? אם הבן אדם הזה זה אליטה, איזה שחקן פורסם, ועכשיו יהיו הרבה שמחים לעידו, שהוא עכשיו נופל מההר לתהום עמוקה, והרבה ישמחו, שהורגים למישהו מצליח, גומרים לו את הקריירה ואת החיים, הרבה ישמחו ששופכים פה דם של מישהו. כיוון שהם ישמחו, אני בתור הנציג שלהם, של סדום ועמורה, אני צריך לעזור שכולם ישפכו את הדם טוב טוב. שחיטה גלת כשר. אבל אם זה יהיה איזה סתם סנדלר באיזה בסטה בשוק מחנה יהודה, את מי זה מעניין? The case is closed, סוגרים את התיק. שמעתם כזה דבר? וככה עובד היום. אין לציבור עניין. לעולם לא הבנתי מאיפה באה השטות הזו. זה מה שעושים. אבל אין בזה משהו טוב? מה יכול להיות טוב בזה? מה, האדם של זה יותר אדום משל זה, בגלל שהוא קצת מפורסם והוא לא? מה? מי שפשע צריך להנש, ומי שלא, לא. מה זה שייך? אם אתה מפורסם, לא, עשיר, אני, מה זה זה? זה נגד חוקי התורה. דמוקרטיה, זה נגד חוקי התורה. אתם יודעים את זה? יש הרבה רבנים, הם לא מבינים מה הם מדברים. זה נגד הדמוקרטיה. מי אמר לך שדמוקרטיה זה בכלל חוקי התורה? דמוקרטיה זה נגד חוקי התורה. התורה אומרת, המיעוט צריך לשלוט ברוב. לא הרוב לשלוט במיעוט. למה? רוב האנשים בעולם הם טיפשים. הם לא תלמידי חכמים. כמה רב אלישיב יש בעולם? כמה רב שטיינמן? כמה רב קניבסקי? כמה רב ווזנר או קרליץ או רב עובדיה יש בעולם? 20? 30? מה שאר העולם? לעומתם קופים. אין להם גרם של שכל. מה, יש להם ידע של 100 שנה של לימוד? החילוני הכי משכיל. כמה הוא למד בחיים שלו? כמה? פרופסור אהרון ברק. כמה למד? 5 שעות בממוצע ביום, למשך 30 שנה? כל ילד מתחיל בישיבה לומד יותר היום. תסתכל הרב עובדיה עליו השלום. גיל 93 נפטר. 90 שנה למד בין 12 ל-18 שעות ביום. 90 שנה. יש מישהו בחילוניות שמתקרב לכזו כמות של לימוד, ולימוד הכי קשה שיכול להיות, ש"ס ופוסקים. שום לימוד חילוני, כגון משפטים, רפואה וכו', לא מתקרב לגרגיר של לימוד גמרא בעיון. לא מתקרב בכלל. ואני אראה לכם על דוקטורים יהודים שיעידו בפניכם ככה. אין מה להשוות בכלל. אז מה, אלה ישלטו בנו? אלה בורים והמארצות אלה.
אלה לכתוב עברית נכונה עם דקדוק לא יודעים. אני באים לי אנשים עם תואר שני מהאוניברסיטה, אני נותן להם לקרוא הלכה ברמב״ם, מעולם לא מצאתי אחד שקרא נכון ברמב״ם. מעולם. לא, רמב״ם זה לא כל כך נורא, זה סך הכל 800 שנה. זה לשון יפה, לשון ציורית וכו'. הם קוראים טעויות. הם לא יודעים דקדוק, לא יודעים מילה, לא יודעים מילה, לא יודעים בגד כפת, לא יודעים דגש, לא יודעים כלום. לא יודעים איפה שמים נקודה, לא יודעים איפה שמים פסיק. נכון, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. אם זה מורה לדקדוק, אז הוא כן ידע. אבל רוב המשכילים לא יודעים כלום. אז זה אחד שחורץ דיני נפשות. זה שולח אנשים למאסר עולם. עברית הוא לא יודע לקרוא. מה זה דמוקרטיה? 70% פלחים עיקרים שלא יודעים קרוא וכתוב בערב הסעודית, ישלטו ב-30% שהלכו לבית ספר ויודעים קצת ללמוד? איפה, מה זה, איזה משטות זאת? 70% לא יודעים קרוא וכתוב, לא קראו ספר מימיהם. אין להם גרם של IQ. חלק מהם פושעים, נבלים, אנסים, מה לא? אנשים הכי מופקרים, הם הרוב. אז הם יקבעו לבוגרי הפקולטה, מה לעשות? איזה מין חוק זה, מה? להפך, התורה אמרה, קחו את ה-70 סקנים, הם שולטים בעם. הם יש להם ניסיון, יש להם ידע תורני, הם כבר בעלי בשלים. אלה, מה זה סנהדרין? 71 איש שולטים בכל העם. לפי הדמוקרטיה, העם צריך לרסס אותם. מי אתם בכלל? אתם 70. אנחנו 3 מיליון. מה זה השטויות האלה? כי הבנתם את האידיאולוגיה הרקובה. הכל מסביבנו מאלף עד תף רקוב. ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. אהרון זרק את התכשיטים לאש, יצא עגל, בכישוף. המצרים היו אלופי הכשפים. משה זרק את המקל במצרים, נהפך לנחש. מה עשו המצרים? זרקו את כל המקלות שלהם, כולם נהפכו לנחשים. זה כתוב בתורה, לא בסיפורי עלי בבא ו-70 השודדים, או 40, לא יודע כמה. שומעים? זה בתורה כתוב. התורה אומרת שהמצרים הטמאים, היה להם את היכולת לילדים, לחרטומים, לזרוק מקל על הרצפה, והוא נהפך לקוברה. אם מישהו יעשה את זה היום בעולם, חודש לא יפסיקו לדבר עליו ב-CNN. תראו איזה כוח היה להם. איך יצא העגל? בתורה כתוב שאהרון אמר למשה, זרקתי את הכל לאש, ויצא לבד העגל. מושפד, העגל עומד. איזה כוחות של כישוף. ומה עוד? העגל אומר, אנוכי השם אלוקיך שרוצתיך מארץ מצרים. וגם הם רואים צללית של משה מת. השטן מראה להם דמות, וידאו, משה מת. סגר עליהם מכל הכיוונים. משה יורד, שובר את הלוחות. הלוחות הראשונים, לאחר מכן הוחלפו, כעבור 80 יום, בלוחות השניים. הלוחות השניים לא הגיעו למדרגה של הלוחות הראשונים. הלוחות הראשונים, גם התבנית, גם האבן, גם התבנית, גם הכתב, היה מהשם. בלוחות השניים אין כבר, אתה לעולם לא שב למדרגה שלך לפני החטא. אפילו שעשית תשובה, אפילו שמחלו לך על האבון ועל העונש, לחזור למדרגה הקודמת לפני החטא אתה לא חוזר. גם אדם הראשון, אדם הראשון לפני שחטא, המלאכים שירתו אותו וחשבו שהוא הקדוש ברוך הוא, המלאכים. אחרי שהוא צם 130 שנה, עשה תשובה, 130 שנה. לא 130 שעות והוא כבר מתלונן, אלול, אוף, 40 ימים, סליחות. 130 שנה הוא סירב להביא ילדים, סירב ליהנות מהעולם הזה, צבל, צם, כל יום, בסוף עשה תשובה. הוא לא חזר למדרגתו הראשונה לפני החטא, כבר לא באו אליו המלאכים, זהו. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, זה מבחינת הקושי. זה מבחינת השכר, כן? כי אתה כבר התנסית בסמים והפסקת. אחד שלא טעם מזה, זה יותר קל לו לא לגעת בסמים. אחד שהיה כבר בפנים עמוק ויצא מזה, זה הרבה יותר קשה. אז באמת הוא ראוי להערכה שהוא היה בשיא התאווה ופרש. אחד שלא יודע מה זה נשים והתחתן עם הראשונה שהציעו לו, אין לו כל כך הרבה תאווה כי הוא לא יודע מה זה. אחד שהיה עמוק בזה ויצא מזה והלך ללמוד תורה, לא סתם נותנים לו שכר גדול, כי הוא כבר היה בתוך התומעה ויצא, זה הרבה יותר קשה. אבל עדיין להגיד שהוא חוזר למדרגתו הראשונה, זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, פסול לך לוחות
אבנים כראשונים. הראשונים השם הכין את הלוחות. השניים משה היה צריך לעבוד ולסטט את הלוחות. והשם כתב עליהם. כתוב שאחרי שמשה שבר את עשרת הדיברות, ירדה שכחה לעולם. עד אותו יום, כל מה שאדם היה לומד, שומע וקורא, זוכר לכל החיים. לא היה מושג של שכחה. ברגע שנשברו הלוחות, כל העולם השתנה. זה לא פשוט, אנשים לא מבינים את החורבן. והלוחות השניים הם כבר לא אותו דבר. ומה אנחנו רואים מפה? משה הוציא להורג יחד עם שבט לוי. שבט לוי היו אלה שלמדו במצרים תורה. הרי הגזרה לא חלה עליהם. הם למדו תורה, פרעה נתן להם רשות לשבת בישיבות. פרעה נתן ללוויים ללמוד תורה במצרים, ובמדינה שלנו יהודים שיושבים בכנסת לא מסכימים שנלמד תורה. אוי לבושה, אוי לחלימה. תראו לאן הידרדרנו. פרעה רוצח, רוצח ילדים, זורק אותם להטביע אותם בים. אמר, אתם כהני דת, מותר לכם ללמוד, זה פסוקים מפורשים בתורה. בגלל זה שבט לוי היה שבט הכי קטן בשבטים. למה? התורה אומרת, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. רק מי שהמצרים עינו אותו מהשבטים גדל. מי שלא עינו אותו, לא היה לו את הברכה הזאת. ככל שיענו אותו, ככה הוא יתרבה ויפרוץ. שבט לוי למדו תורה, הם היו קטנים, נשארו קטנים. שבט לוי, בזמן שעשו את חטא העגל, הם התלמידי ישיבות, הם ברחו משם. לא רצו לעמוד ליד הבושה הזאת. כי זה לא רק היה עבודה זרה, כתוב לצחק. מה זה לצחק בלשון התורה? גם על ישמעאל נאמר מצחק. עבירות מין, עבירות מין, מסיבה, חוף הים, שנקין, תל אביב, דיזינגוף, דיסקוטק, יאללה, נו. באים גם כאלה עם כיפות שמכניסים אותם בתוך הטלטלים, צריך זכוכית מגדלת למצוא את הכיפה בפנים, איפה הוא דחף אותה בטעות, בגודל של קווטר, שלא ימצאו בטעות, שלא יראו כיפה. שומעים? מה יוצא מפה? מה רואים מפה? מסקנה סופית, מה היה? משה הוציא להורג עם שבט לוי, שהם היו נקיים מהחטא. 3,000 איש, מגדלי התאומים נפלו, 3,000 איש נהרגו ברצח המוני, כל העולם מזדעזע. 10 שנים לאחר מכן, עדיין יום יום בארצות הברית מזכירים את זה. לא יוצאים מזה. זה עד היום משפיע עלינו. עד היום סובלים בכל השדות תעופה, בבדיקות, מוציאים את המחשבים, את הנעליים, עוברים בדיקות, מצלמים אותך ערום. הטרגדיה הזאת לא עוזבת אותנו. כל מקום, טרור, משטרות, תנועה, סוגרים כבישים. הכל זה בגלל התאומים. משה הרד, שחטו 3,000 רשעים, הערב רב שיצאו ממצרים. ואחר כך, הקדוש ברוך הוא הביא מגפה ועוד כמה אלפים מתו. זה מה? זה שרקדו מסביב לעגל. לפני 5 שנים בערך עשו בארץ עגל הזהב, אתם יודעים מזה? חפשו את זה באינטרנט, תראו. מה? עשו עגל, ככה מצופה זהב או צבוע בזהב, לא יודע בדיוק. ועשו בישראל, בתל אביב, תהלוכה. איזה 40-50 מופקרים, רצו עם טופים ומצילות מסביב לעגל, והתחילו לשיר לו שירים. למה הם עשו את זה? למה? כדי לעצבן את השם, כדי לעצבן את החרדים. על מזה הם חיים, איך יהיה להם חיים? הבנתם מה עשו? תסתכלו את זה, אני ראיתי את זה, מישהו שלח לי את זה לפני כמה שנים. יומיים לא יכולתי לאכול מרוב עצבים. אבל אני אגיד לכם משהו, לא שזה טוב, אני לא אומר שככה צריכים להיות, אבל זה החולשה שלי. כשאני רואה את הרשעים האלה, ברוך השם קצת תורה למדתי בחיים שלי. כשאני רואה את הרשעים האלה, הרי אני יודע מה יהיה הסוף שלהם. אני יודע מה התורה אומרת שיהיה הסוף שלהם. מצד אחד אני מתעצבן ומתעצב לליבי כשאני רואה מה הם עושים, אבל אחרי דקה שניים באה לי נחמה בלב. שאני יודע מה יהיה הסוף שלהם, אני אומר, טוב, צריך קצת סבלנות, הם ישלמו על מה שהם עושים, אבל זה לא טוב. צריכים להגיע למדרגה כמו אשתו של רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס היה ב-100 מיליארד פעמים יותר גדול ממני, אם לא יותר, אפילו הוא קילל את הבריונים, את הפרחחים בשכונה שימותו.
שהיו עושים עבירות נגד השם והיו מזלזלים ברבנים. אז אשתו ברוריה אמרה לו, תתבייש לך, לא כתוב שהרשעים ימותו, כתוב איתמו חטאים מן הארץ, לא חוטאים, איתמו חטאים מן הארץ, ברכי נפשי את השם, הללויה. אמרה לו, אתה צריך להתפלל עליהם שהם יחזרו בתשובה, אל תתפלל שימותו. למה ישר אתה הולך לאופציה הראשונה? תן להם צ'אנס לעשות תשובה. יש הרבה שהיו ככה מושחתים ומופרעים, והיום הם רבנים גדולים וצדיקים גמורים, חזרו בתשובה מלאה. יש הרבה היו עבדי אלילים, יש כל מיני, והיום הם צדיקים גמורים. יש לי ערבי אחד, נסיים בזה שאני אקרא לכם, אולי אין זמן לזה, כי הוא כותב לי כל שעה אימייל. עלי קוראים לו, שומעים? עלי הזה, הוא רוצה להיות גם יהודי וגם מוסלמי. שומעים? עלי מג'יד, זה השם שלו. הוא רוצה גם להיות יהודי, גם מוסלמי. רוצה לרקוד בשני העולמות. הוא אומר, תגיד לי, אני אלך לגיהנום הזה שאני מתפלל 5 פעמים במקום 3 פעמים ביום? הוא רוצה לצאת לשני השיטות. אז אני הסברתי לו, תשמע, אתה יכול להתפלל כל היום, אין בעיה, תתפלל כמה שאתה רוצה. להתפלל לאל אחד. בעיה היא שאתה מאמין בנביא מוחמד, שלא רק שלא היה נביא, היה בור ועם הארץ, אנלפבט שלא ידע קרוא וכתוב, והיה רוצח המונים, והיה נואף ואונס ילדות. זה הגיבור שלך? אתה רוצה לשבח אחד כזה, שלא רק שהוליך את כולכם שולל והביא לכם ספר מפוברק מלא בטעויות, הוא בעצמו מעיד על עצמו שלא ידע קרוא וכתוב, ושהמלאך נתן לו את הספר out of nowhere, באיזה מקום במדבר ואף אחד לא ראה ולא שמע. למה אתה הולך על נביא שקר שמכעיס את השם? אז הוא מתחיל להבין שהוא חייב לעזוב את האסלאם. אבל אצל הערבים יש משהו שאנחנו יכולים קצת ללמוד מהם. החילונים הערביים והחילונים היהודים זה לא אותו דבר. חילוני ערבי ששונא את האסלאם שנאת מוות, והוא שונא את מה שעושים במדינה שלו המוסלמים הפנאטים, והוא רוצה חופש כמו באמריקה וקנדה ואירופה, הוא לא מעז לדבר כמעט אף אחד מהם נגד הקוראן שלהם ונגד האלה שלהם. הוא לא מעז. אז תגיד, הוא מפחד שירצחו אותו, אבל אפילו בעילום שם, שלא יודעים מי הוא, סתם שם מפוגרק, הוא עדיין עושה כבוד לדת שלו. ועדיין, עדיין, אני אומר לכם, זה ממש פלא פלאים, כבר יש כאלה שרוצים להתגייר, והם לא יכולים להתנתק מהקוראן הזה שלהם, לא יכולים. אפילו שהם לא דתיים. אומר, אני לא צם ברמדאן, לא כלום. אבל הולך לסעודיה פעם בשנה, לעיד אל פיטר, לא יודע איך קוראים לזה, הולכים שם על הזה, הולך לשם, עושים כל מיני דברים, הוא לא דתי בכלל. אבל מה? קשה להם להתנתק מהמסורת שלהם. ואצלנו מי שכבר שרח, לפעמים מגיע למדרגות, לא עלינו ולא עליכם להאמין כזה דבר, מה הם עושים? בשנאה שלהם לדת ובאלרגיה שלהם לתורה. ועל זה נאמר לפני ביאת משיח, יראי חטא ימאסו. חוכמת סופרים תשרח. קוראים ספרי תורה והלכה, הם לא יכולים לסבול את זה, זה הורג אותם. מוכנים להוריד אותך לשאול, ליפול יחד איתך. העיקר שלא יהיה פה דת. רק שלא יהיה פה דת. רק שלא יהיה פה לימוד תורה. רק שלא יהיה פה שמירת שבת. בעזרת השם, איך אמרה ברוריה, שגם הם יזכו לחזור בתשובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.